שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. מאפה טעים של בורקס במילית של פטריות, בצל, בשר, תבלינים וצנוברים. מאפה קריספי, מתאים לאירוח, לשבתות ולחגים. ניתן להגיש עם סלט ירקות או עם רוטף פטריות ובצל. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. נסו ותהנו בתיאבון. שלום לכולם, שוב הגעתם למטבח בקלי קלות, אני ליהי קרביץ. היום אנחנו נכין מלית למאפים, מלית בשרית, עם בצל ופטריות, לבורקס, למה שאתם רוצים. אז כך, יש לי כאן שני בצלים גדולים. את הבצל אני חותכת לקוביות קטנות. בצורה זו. לאחר שאני אסיים עם הבצלים, אני אחתוך את הפטריות. יש לי כאן פטריות גדולות, אבל המשקל שלהם כ-200 גרם. אז סלסלה אחת קטנה, אני חושבת שקצת יותר מ-200. את הבצלים אנחנו תחילה מתגנים, אחר כך אנחנו נתגן את הפטריות. אז אני קוצצת לקוביות קטנות, בערך. אני אסיים גם את הבצלים וגם את הפטריות ונמשיך. עכשיו אני מחממת על הגז מחבת. אני שמה שמן קנולה או חמניות ככף אחת בערך. המחבת שלי חמה. שמן זית גם ככף אחת. תחילה אני שמה את הבצל ואני נותנת לזה טיגון ככה 5-7 דקות עד שהוא יותר רך, אפשר יותר זהוב. הפטריות שלי מוכנות ואחר כך אני אוסיף אותן. אז לערבב מדי פעם שתהיה לנו השכמה אחידה. לאחר שהבצל יותר זהוב, יש לי כאן צנוברים. אפשר להוסיף חופן. ככה לאיזה דקה שתיים, לערבב שהם לא יישרפו. לאחר כדקה שתיים, הצנוברים קצת יותר כלואים. מי שאין לו צנוברים יכול לוותר. עכשיו אני מוסיפה את הפטריות שלנו. גם איזה דקה שתיים לתת להם, שהן מתרככות. לאחר כדקה שניים, פטריות יותר רכות. אני מוסיפה טיפה של בערת, מי שלא אוהב שלא ישים, אם אתם אוהבים קצת כמון אפשר. פפריקה מתוקה, אפשר גם חריפה. כפית, שתיים, הן קטנות יחסית. מלח ופלפל, פלפל שחור. מעט. מי שרוצה שאין שום מוזמן להוסיף מלח, אני אוסיף כפית שטוחה, נראה לי אני אלך אפילו פחות.
אפשר לטעום ואחר כך להוסיף. עכשיו יש לי כאן בשר טחון כחצי קילו, אפשר גם יותר, עודו אדום, אפשר גם בקר עם כבש, בקר, עוף, מה שאתם רוצים. אני אתגן אותו כדקה שתיים עד שיותר מלבין, וכמובן צריך לפורר אותו. בינתיים תקצצו חופן של פטרוזיליה, משהו כמו חצי כוס, כוס, מה שאתם אוהבים, ועוד מעט נוסיף לעיסה. לאחר כדקה שתיים הבשר כבר יותר מפורר ולבן יותר, אני מוסיפה את הפטרוזיליה שלי. מערבבים ואני מורידה מהאש ואני מקררת את זה. תראו איזה מילית טעימה. עכשיו מה שאני עושה, שמה על שולחן עבודה נייר אפייה, יש לי כאן גליל של בצק עלי מוכן ופרווה, זה תלוי באורך של המאפה שאתם רוצים להכין. אז אני פותחת אותו לכל האורך. עכשיו אפשר לעשות מכל הרוחב מאפה או פשוט לקצר. אני אקח 3/4 מהרוחב כי זה נראה לי יותר מדי יבה. אני מוציאה רצועה. משהו 5/5, אבל אתם לא חייבים. ואת זה אני גלגל, אני אשמור לי למאפים אחרים כאן בצד. בינתיים את הרצועה הזו, מה שאני עושה, אני הופכת על שולחן העבודה, פשוט שהניילון יהיה בחוץ. וכעת כך אני מסמנת באמצע את העובי המלית שאני רוצה לשים. אז רק לסמן, לא לחתוך. נגיד אני צריכה להשאיר שוליים, שוליים בערך של כ5 סנטימטר בערך, לסמן שזה יהיה ככה כמעט מדויק. עכשיו מה שאני אעשה, אני פשוט חותכת באלכסון מהפס שעשינו, מהסימון, רצועות באלכסון עד הפס, אני חותכת אותם רצועות ב... ככה עובי של כסנטימטר, אפשר פחות אם אתם רוצים את זה יותר עדין. לאחר שסיימתי בצד הזה, אני חייבת לחתוך גם בצד השני בערך אותם מספר רצועות, להשתדל. לכל האורך. להשתדל שזה יהיו רצועות זהות בעובי. וגם אם לא, אז זה לא נורא.
אז ככה אני ממשיכה לכל האורך לחתוך. הרצועות כמובן מחוברות לאמצע. אז כמו שאמרתי, רק לסמן כאן למלית. לאחר שסיימנו לחתוך את הרצועות מהצד הזה לכל האורך וגם מכאן, אני כעת שמה את המלית. אז יש לי את המלית של הפטריות עם הצנוברים והבצל והבשר, תבלינים. אני אשים אותה לכל האורך. רק על הסימון לשים. על הסימון של שהכנו. לסדר יפה. לאחר שסיימתי לשים לכל האורך את המלית שלנו, אני עכשיו מהדקת מעט שהכל יישאר ככה יפה באמצע. בצורה הזאת. עכשיו מתחילים לקפל את הרצועות. אז כך, זה ממש לא קשה. אני הולכת לכאן, אני מתחילה לקפל את הרצועות. אז כך, רצועה אחת, להביא אותה לכאן. רצועה שנייה, אני מביאה אותה לכאן. רצועה אחת לכאן, רצועה שנייה לכאן. אחת לכאן, ככה לכל האורך. אפשר למתוח גם מעט. ולכן אמרתי, אתם יכולים להכין מאיזה רוחב שאתם רוצים. הבצק חייב להיות מאוד קר, כי אחרת לא תוכלו לעבוד ולקפל, הוא ימאס לכם בין הידיים. אז לאחר שאני אסיים לקפל, אני מיד אמשיך. אז כמו שאתם רואים, אני ממשיכה לקפל עד הסוף. ומיד נמשיך. עכשיו, מכיוון שאורך כזה שיש כאן איזה 60 סנטימטר לא נכנס לתבנית, אני פשוט את הניירות מתחילה להזיז. מי שרוצה ויכול לתפוס את הבורקס ביד ולייצב ממנו ככה עיגול, בבקשה. אני פשוט יוצרת מין בגלי עגול. כאן את החיבור משתדלת להדק מעט. בצורה הזו. עכשיו אני לוקחת תבנית אפייה, יש לי כאן בערך 60 על 50 בערך נייר כסף, אני פשוט
לא רוצה שזה יתלכלך, ואני מושכת את המאפה, אפשר לעזר עם עוד מישהו, לתוך התבנית. בצורה הזו, נמשוך. תעזרו בילדים, אם קשה לכם. זהו. עכשיו פשוט איפה ש ככה פחות עגול, לעצב. יהיה לנו עגול ויפה. כמו שאתם רואים, תראו זה יופי. ומי שיש לו תבנית שטוחה, יכול לשים את הניירות על תבנית וישר לעגל שם, אבל זה מאוד ארוך, אז זה קצת בעייתי. אוקיי, עכשיו לציפוי אני לוקחת ביצה אחת ומקשקשת אותה. אפשר להוסיף ככפית של מים, מי ברז, שזה לא יהיה יותר מדי סמיך. אז בצורה הזו, עם מזלג אפשר גם לקשקש, וזה מוכן. ומברשת מסדרת. מורחת יפה. בינתיים אני פותחת תנור ל-180 מעלות. אני אפה את זה כ-25 דקות, 30 דקות, לפי הצורך שזה יהיה ככה זהו ויפה. איזה מנה יפה. מעולה, מעולה להגשה ככה. באמצע אפשר לשים סלט ירקות. תמרחו היטב שהכל יהיה ככה זהו ויפה. אתם יכולים כמובן, אם אתם לא רוצים עגול, להכין את זה כרצועה, אבל לא כזו ארוכה, כי זה לא ייכנס לכם לתבנית, רק אם יש לכם תנור של 90 סנטימטר. לאחר שסיימתי למרוח יפה את הכל מסביב, לוקחת סומסום ומפזרת. אפשר להכין את זה מראש ולשים במקרר, כמובן אם הבשר הוא לא ככה משחרר הרבה נוזלים, ואם כן אז תנקזו קצת את הנוזלים שהבצק לא ירטב. ונגיד ביום ההגשה אתם יכולים לאפות את זה ככה, אפשר שעה לפני הגשה, או להכין את זה בבוקר ופשוט מחממים את זה, או על פלטה של שבת או בתנור. אז תראו איזה יופי של מאפה, מיד זה נכנס לתנור ולנו יופי של מאפה מאוד מפואר לכל המשפחה. דרך אגב, ניתן להגיש את זה עם רוטף פטריות ובצל, שמתאים לבורקס חתונות, שיש לי באתר שלי ביוטיוב. אז אני יכולה לשים לכם קישור של הרוטף פטריות, אם תרצו להגיש את זה עם רוטף, זה מעולה. מאפה טעים של בורקס, במילית של פטריות, בצל, בשר, תבלינים וצנוברים, מאפה קריספי. מתאים לאירוח, לשבתות ולחגים. ניתן להגיש עם סלט ירקות או עם רוטף פטריות ובצל. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. נסו ותהנו בתיאבון.